שלום לכם, צופינו הצעירים כאן בערוץ כנסת, אתם על א' ב' בפוליטיקה, התוכנית שתכניס את כולנו לעולם הכנסת בנחיתה רכה. בתוכנית הקרובה נעסוק בייצוג אנשים בפוליטיקה הישראלית. בבחירות לכנסת ה-23, אלו הן הבחירות האחרונות, נבחרו קצת יותר מ-30 נשים, שהן 25% מכלל חברי הכנסת הנבחרים. אמנם זהו מספר הנבחרות הגבוה ביותר מאז קום המדינה, אך הדרך לייצוג מלא עוד ארוכה. נרצה לבדוק האם נשים בפוליטיקה אינו אירוע נדיר או שמא כבר לא. א' ב' בפוליטיקה, אנחנו מתחילים. נפתח עם כתבנו בנצי רובין, שיעשה לנו סדר בייצוג הנשים בפוליטיקה. בנצי, שלום לך. איפה אנחנו עומדים מבחינת ייצוג הנשים בפוליטיקה הישראלית בכנסת הנוכחית? כן, יובל, אז לגבי שוויון נשים והנציגות שלהם בכנסת, אנחנו כבר נדבר, אבל בואו נחזור אחורה. האם באמת יש בישראל שוויון בין המגדרים, בין המינים, בכל הנוגע לייצוג של נשים במערכות השלטון בישראל? אז בואו נחזור קצת אחורה. למעשה, עוד לפני הקמת המדינה, התקיים דיון בנוגע לשוויון המגדרי, האם לנשים יש זכות לבחור או זכות להיבחר, וההחלטה הייתה בתקופתו חד משמעית, וברור שכן, ובאמת כבר בבחירות ב-1920 לגוף פוליטי טרום המדינה, שנקרא אספת הנבחרים, כבר אז היו נציגות של נשים באותו גוף, ועם הקמת המדינה, ב-1948 נבחרו נשים גם לכנסת וגם לממשלה. אפשר לראות בעצם את הנתונים, איך הם השתנו עם השנים, איך הייצוג של הנשים עלה בצורה מאוד מאוד ברורה מהכנסת הראשונה ועד ימינו. אפשר לראות איך הכנסת הראשונה התחילה. הייתה ירידה קטנה בקראת הכנסת השביעית, אבל שימו לב איך כל כנסת המספר עולה ועולה ועולה. עד הכנסת ה-20, הכנסת שנקרא לזה עד לפני שנה וחצי, היה מספר C של נשים, 37 נשים שכיהנו לאורך התקופה של הכנסת ה-20, או מתניגע מה קורה בכנסת ה-23, אבל על אף שהמספרים האלה יפים, שזה כמעט מעל רבע מהכנסת, זה עדיין מספר יחסית נמוך של נשים, בטח ביחס לפרלמנטים בעולם. בעולם המערבי יש מקומות עם 30, 40 ואפילו 50% נשים. בישראל, כמו שאתם רואים, יש עוד מה לשאוף. אז נכון שיש במשכן הכנסת ייצוג לנשים ממגוון אוכלוסיות. אך גם אם מגוון זה קיים, הוא עדיין בגדר עלי תאנה. הייתי שמחה אם היו פה כל חברות הכנסת, אבל אני לא רואה את זה כאן. אבל לפחות, ביום האישה הבינלאומי השנה אפשר לציין שהיא לא הייתה לנו עוד כנסת כזאת. כשאני נכנסתי לכנסת ב-92, היו כאן 9 חברות כנסת. אבל יש נקודת אור מסוימת שפה לדבר עליה, שבעצם בכל אחת מרשויות השלטון בישראל כבר עמדה אישה. היית גולדה מאיר כראשת הממשלה בשנות ה-70, דליה איציק הייתה יושב ראשת הכנסת לפני כ-15 שנים, וגם בבית המשפט העליון כבר חיינו מספר נשיאות בתור נשיאות בית המשפט העליון. אבל לצד זה יש גם מקומות שעוד לא נבחרה שום אישה, בין היתר לנשיאות המדינה, עוד לא עמדה אישה, ומשרדים חשובים כמו משרד הביטחון ואפילו משרד האוצר, שמעולם לא כינו שם אישה. אני רוצה להכריז שחברת הכנסת דליה איציק נבחרה ליושבת ראש הכנסת פה אחד. אבל מה קורה בעצם בשלטון המקומי? גם שם המצב אפילו יותר נמוך ופחות אופטימי ממה שיש בכנסת. שימו לב הנתון המדהים הזה, רק 6% מכל הראשי ערים בישראל הם נשים. 14 מתוך 256 נשים, רשויות מקומיות, עומדת בהם אישה. מספר נמוך לכל הדעות. ואם חשבנו שבכנסת המספר נמוך, שימו לב מה קורה ברשויות המקומיות. אפשר לציין כמה מהם, אולי את מרים פיינברג בנתניה, אבל באמת מספר מאוד מאוד נמוך. והגענו למה קורה בכנסת ה-23 ובממשלה ה-35. שימו לב, בכנסת הזאת, בכנסת ה-23, עומדים 33 חברות כנסת, פחות מ-30%. זה אומנם מספר יחסית גבוה להתחלת הקדנציה, ויש הבנה שכנראה עוד יהיו שינויים. רק בשבועות האחרונים נכנסו עוד 4 נשים לאחר המעבר של החוק הנורווגי, והמספר הזה התחיל לטפס. ובממשלה ה-35 מכנות 8 שרות, שזה גם מספר הכי גבוה שהיה את פעם, במקביל לזה שגם באמת זו הממשלה הכי גדולה, אבל 8 שרות מכהנות, כמעט רבע מהשרות. אפשר לציין אפילו כמה מעניינות מתוכם, למשל מירב כהן, השרה לשוויון חברתי, שהיא השרה הצעירה ביותר, היא בסך הכל בת 36, ילדה לא מזמן את ילדה השלישי, או למשל את עומר ינקלביץ', השרה לעיני תפוצות, שהיא השרה החרדית הראשונה, מפנינה תמנו שטה, שרת הקליטה והעלייה, שהיא השרה מהעדה האתיופית הראשונה אי פעם.
אז כאמור, ייצוג הנשים בהחלט במגמת עלייה מתמדת, גם בממשלה וגם בכנסת. יש לנו דרך ארוכה עד ייצוג מלא ושוויוני. ראינו שהנתונים עולים, יש מפלגות עם איחוז מאוד גבוה, ויש מפלגות עם בכלל ללא נשים, כמו המפלגות החרדיות, אבל בסוף אנחנו אלה שמצביעים, ואנחנו אלה שקובעים איזה גיוון של חברי וחברות כנסת יהיו, אז זה לגמרי בידיים שלנו, יובל, אז בין אם להיות אופטימיים או לא, זה תלוי בטח רק במצביעים, שזה כמובן כל אחד ואחת מאיתנו. חזרה אליך. פוליטיקאיות צעירות הינו מיזם חברתי, חינוכי ופוליטי ששם לו למטרה לעודד ולחזק החלטתן של נשים צעירות להיכנס לזירה הפוליטית. האם יש צורך בפרויקט שכזה בשנת 2020? ואיך הוא פועל בדיוק? איתנו באולפן ניצן סניור, עיתונאית ומייסדת פוליטיקאיות צעירות. שלום ניצן, וגם נגיד שלום לנועה אליאז, בוגרת המיזם פוליטיקאיות צעירות ויועצת ממשלה כנסת של השרה אורלי לוי אבוקסיס. שלום לך, נועה. אז נתחיל איתך, ניצן, שאת ייסדת את הפרויקט הזה, פוליטיקאיות צעירות. בואי קודם כל תספר לנו מה זה. אוקיי. אז פוליטיקאיות צעירות, מעזות משפיעות מנהיגות, זאת הכותרת שאנחנו מוסיפות, היא למעשה תוכנית סטודנטיאלית, שהמטרה שלה היא לעודד נשים צעירות להיכנס לפוליטיקה, כמו שאמרת, כשבפועל מה שקורה זה שאנחנו מקיימות מפגשים של סטודנטיות עם נשים שבפוליטיקה, כדי שילמדו את השדה הזה בגובה העיניים, ושיבינו איך הפוליטיקה עובדת, ממש ככה ממקור ראשון. אז את ניצן בעצם מחברת מנהיגות צעירות, סטודנטיות, נשים עם פוטנציאל להנהגה פוליטית, עם פוליטיקאיות מכהנות, כדי שיוכלו להפרות אחת את השנייה, וללמוד איך בעצם אפשר להשתחל לתוך המערכת הפוליטית, כי נשים מה לעשות לצערנו, הרבה יותר קשה להן. נכון, אז גם פוליטיקאיות, גם ברמה הארצית וגם המקומית, וגם נשות מקצוע שיודעות לייעץ, למשל יוצאות תקשורת שיכולות ללמד אותנו איך להתנהל מול התקשורת, או איך לדבר מול קהל, וכמובן שאנחנו תמיד נוסעות לכנסת ולעירייה כדי לחוות את הזירה הפוליטית באופן מעשי. זו תוכנית שמתקיימת בסמסטר ב', וכמו שאמרת, אנחנו בהחלט עושות מיונים, ואנחנו בוחרות סטודנטיות עם פוטנציאל הנהגה, וסטודנטיות שבאמת אנחנו צופות את העתיד שלהן בזירה הציבורית כמו נועה. וזאת הקבוצה שנבנית, וכל קבוצה יש בה בין 15 ל-20 סטודנטיות, כשהן בעצם לומדות את ה... תכף ניצן, תכף גם נתמקד בסיפור האישי שלך, ואיך הגעת לפרויקט הזה. אני רוצה לשאול אותך, נועה, קודם כל את בוגרת של הקורס הזה. בואי תספרי לנו מה עשית לפני, ואיך הגעת בעצם לעבודה שלך היום, כיועצת בלשכת השרה אורלי לוי אבוקסיס. אז אני הייתי סטודנטית באוניברסיטת בן גוריון, לתואר בפוליטיקה וממשל. במסגרת התואר התקבלתי להתמחות אצל חברת הכנסת אורלי, אז הייתה חברת הכנסת אורלי לוי אבוקסיס. כן. ובמהלך השנה השנייה נרשמתי למיזם פוליטיקאיות צעירות. איך שמעת על זה דרך אגב? פרסומים באוניברסיטה. אוקיי. כן, והכותרת קרצה לי. אמרתי, זה באמת משהו שאני רוצה לעשות. וכל התכנים של פוליטיקאיות צעירות באמת גרמו לי להאמין בחלום שלי ולהאמין שאני מסוגלת, ולפתח כל מיני כישורים שלא ידעתי שהיו קיימים בי קודם. וזה בעצם עודד אותי להמשיך את ההתמחות אצל אז חברת הכנסת אורלי לוי אבוקסיס, ובאמת שהיא נהייתה שרה, אז הכלים שקיבלתי גרמו לי להגיש גם קורות חיים ולהתקבל לעבודה מסודרת, למרות ש... דיברנו על זה הרבה פעמים, אבל לנשים קצת יותר קשה ללכת לרעיונות עבודה, אולי אני לא כזה טובה, מה פתאום, זה... למה אגב, זאת אומרת, למה התחום הפוליטי, אגב, יש מדינות באירופה, מדינות דמוקרטיות מפותחות כמו ישראל, ששם יש ראשת ממשלה ונשיאה, ויש אפילו ממשלה אחת, אני לא זוכר, נדמה לי פינלנד, או מדינה נידחת במרכאות אחרת. אחת הסקנדינביות. כן, אחת הסקנדינביות, ששם בכלל יש רוב מוחלט של נשים בממשלה. למה בישראל? האם זה עניין של סטיגמות? האם זה עניין של מסורת? האם המבנה החברתי שלנו הוא כזה שרואה בנשים פחות טובות לפוליטיקה, כמקצוע אולי גברי יותר? אני חושבת שזה גם וגם. אני חושבת אבל שהבעיה הכי גדולה זה קודם כל תפיסת הנשים את עצמם, שעל זה דיברנו הרבה בפוליטיקאיות צעירות. אני למשל, אתה יודע, הייתי קצת פחות אסרטיבית, קצת, אמרתי, לא, אולי אני לא ככה, אבל... ואז שהגענו לפוליטיקאיות צעירות, הבנתי שזה לא רק אני, שזה כלל אנשים, שהרבה בנות מרגישות חסרות ביטחון, וצריך קצת לתת להם את ההזדמנות הזאת, כדי שימשיכו ויתמידו בחלום שלהם. ואני חושבת גם שזה לא תלוי רק, זה משהו ממשלתי, צריך באמת לעשות איזושהי תוכנית להעצמה נשית, זה מתחיל בגיל מאוד קטן, אפילו מגיל לידה, הייתי אומרת,
שאישה עם צבעים ורודים וגבר הוא עם צבעים כחולים. אז זהו, אז ניצן, הרי הקורס עצמו הוא מגדרי לחלוטין, זאת אומרת, הוא קם על בסיס מגדרי. זאת אומרת, כמובן גבר לא יכול להתקבל לקורס הזה, כי למרות שלנו נרשם אחד ולא אמרנו לו לא, אבל הוא ביטר. אבל הוא ביטר, היה נרשם אחד מחזור שון, ואז הוא ביטר. למה הוא רצה להירשם למחזור של עצמה של פוליטיקאיות צעירות? זאת אומרת, זאת שאלה שכל הזמן שואלים אותי, כי גם גברים ששומעים על זה אומרים שהם גם רוצים. בכלל, אני חושבת שנשים צעירים מאוד רוצים להבין את הזירה הפוליטית. אולי זה נובע מתוך הזדהות דווקא? יכול להיות שהוא באמת תומך בנשים, והוא מבין שיש כאן חשיבות. ואני חושבת ששוב, באופן כללי, אנחנו, אין בישראל מספיק חינוך פוליטי. אין כאן. אז כשיש לי הזדמנות לנשים, שקודם כל באמת יש ייצוג מאוד נמוך, אז אנחנו מתחילות עם הנשים, אני אשמח להרחיב את התוכנית גם לגברים, אחרי שנגיע ל-50%. זאת אומרת, תגיעו ל-50%, תפתחי את הראש לנשים. חייבת לציין עוד משהו למשל. באמת אין חינוך לפוליטיקה בארץ. אני נגיד בבית ספר בכלל לא לנשים. גם בכלל אני חושבת. נגיד, אותנו בבית ספר שהייתי גם ביסודי, גם בחטיבה וגם בתיכון, לקחו לסיור בכנסת. ואני חשבתי ש במסגרת שיעור אזרחות או משהו. כן, אפילו את התעודות זהות שלנו קיבלנו בכנסת, ואני זוכרת שהיה איזה חבר כנסת שבא ודיבר איתנו, זה היה מעמד מאוד מרגש. וזה מקרב בינינו לבין הכנסת, לבין הממשלה. וככל שהתבגרתי וסיפרתי לאנשים כמה זה היה משמעותי עבורי, כולם אמרו לי, מה הייתם בכנסת? בחיים לא הייתי בכנסת, אני לא יודע איך הכנסת נראית. אני יכול להיכנס לכנסת באמת כאזרח, ואנשים בכלל לא מודעים לזה, הם רואים את הכנסת. שזה מחסום כזה. מחסום. בין הציבור לבין המוסד הזה שנקרא כנסת ישראל. למרות שבשנים האחרונות צריך לומר ביושר, מנסים לפתוח את זה יותר ויותר לקהל הרחב. אני חושבת שצריך לעשות את זה אפילו יותר. גם סיורים, גם תכני לימודים. ניצן, פתחתי עם הסיפור האישי שלך, ואת הקמת את הפרויקט הזה כי ב-2015 ניסית להתמודד את תפקיד יושב ראש אגודת הסטודנטים של האוניברסיטה העברית בירושלים, ולא הצלחת, ומשם זה בעצם בער בך, מה שנקרא. אז להתמודד להיות נציגה, אבל אני אספר לך שזה התחיל עוד כשהייתי נערה. זה היה הטריגר, זה שלא התקבלתי לבחירות לאגודה, לא ניצחתי והיו חסרים לי 4 קולות. היית סטודנטית אז באוניברסיטה העברית? כן, כן, סטודנטית, ממש תוכנית נולדה באוניברסיטה העברית ועד היום, וזה ממש הבית שלה, כמו כל האוניברסיטאות, אבל אין מה לעשות, ירושלים זאת עיר שלא יכולה להשאיר אותך אדיש, ככה אני רואה. אבל בגיל 18, מה שהסיפור המיתולוגי הוא, שהייתי תיכוניסטית דעתנית מאוד, והחלטתי שאני ואבוי, היית יותר מדי דעת. החלטתי שהגיע הזמן להגיד אל העולם, ובפרט אל שרת החינוך באותה תקופה לימור לבנת, את כל דעתי על מערכת החינוך. כתבתי לה מכתב ארוך של בין 3 עמודים, ואז היא השיבה לי, ואז השבתי לה, ואז קיבלתי טלפון להגיע ללשכתה של שרת החינוך, להיפגש איתה ולדבר איתה. זו נקודה שהיום אני יודעת להגיד שהייתה מאוד מכוננת, כי היא בעצם גרמה לי לראות שהשמעת הקול והבעת הדעה יש לה תוצאות, יש כאן מי שמקשיב, וזה המסר שאנחנו מעבירות לאורך כל התוכנית. תביע את דעתך, תגידי מה שאת חושבת. זה שדבר נוצר בצורה מסוימת, זה לא אומר שהוא מתאים גם ל-2020. אין דבר כזה, ככה זה. אין ככה זה. באחריותנו לשנות מה שלא מתאים, באחריותנו וחובתנו לחשוב בצורה ביקורתית כדי לשפר את החברה, וזו בעצם, עכשיו, זה מה שאנחנו מנסות להנחיל. כן, עכשיו, גם ניצן וגם נועה, לשאול אתכן, האם גם ניסיתם להיות מעורבות במערכת הפוליטית, מעבר באמת להכשרה המקצועית? זאת אומרת, גם את ניצן וגם את נועה, אז בואי תספרו לנו באמת מה הניסיון הפוליטי שלכן, מבחינה פוליטית, מפלגתית. כן, בהחלט. אז אני הייתי פעילה אצל ציפי לבני, כשהייתה בתנועה או קדימה, נכון? כן. בתנועה, אוקיי. וגם בבחירות המקומיות, אני גרה בקדימה צורן, התמודדתי ב-2018, אני מאמינה שזה יקרה שוב. אוקיי, מה איתך נועה? מה, חוץ מעבר להיותך יועצת בלשכה, אם גם הייתה מעורבות פוליטית? אז הדרך שלי עם השרה אורלי לוי היא ארוכה, והיא כבר נמשכת שנים, וכמובן שהיא הקימה את גשר, אז אני הצטרפתי אליה, הייתי אורמות להציג. ההצטרפות שלך היא גם על בסיס אידיאולוגי, לא רק על בסיס מקצועי ו אני חושבת שזה, שאם אתה עובד בפוליטיקה, אתה צריך גם לעבוד במשהו שאתה מאמין בו, כי כן יש את ההשפעה לשנות, וברגע שאתה מאמין בזה גם, זה הרבה יותר מעניין ו מה אתן אומרות על מפלגות חרדיות, ש"ס, יהדות התורה, ששם אישה ממילא לא יכולה להיבחר, לא יכולה להיכנס, לא יכולה להיות חברה באותה רשימה? זה משהו שבחברה החרדית יכול להשתנות, או שבסוף יש רבנים והם קובעים? מבחינתי זו בושה למדינה. אנחנו מאוד תומכות באקטיביסטיות הדתיות והחרדיות שנאבקות, תנועת נבחרות, שהן ממש חברות שלנו. זאת בושה. יש שם התעוררות בקרב נשים חרדיות כן להיכנס, כן לדרוש, ולעמוד על זכותן להתמודד ולהיבחר? כן, בהחלט. אני גם
אני חושבת שיש איזושהי, שוב, כמו חומה שיש בין הציבור לכנסת, יש גם חובה בין הציבור לחרדים, והם תופסים נשים חרדיות, אתה יודע, כאנשים כנועות, וככל שאני מכירה יותר חרדיות, אני רואה כמה נשים עוצמתיות הן, כמה הן כן יודעות להגיד את דעתן ולשנות, ואני חושבת שבאמת מקומם בפוליטיקה הם יעשו פה דברים נפלאים. יש לנו שרה חרדית, עומר ינקלביץ'. כן, כן, זה כבר התקדמו. כן, שעברה לא מעט ביקורת, שחטפה לא מעט ביקורת, עד שהפכה להיות שרה. עכשיו, אם צופות בנו לצורך העניין, נשים צעירות, אפילו ילדות, כי התוכנית שלנו היא גם מיועדת לילדים ולילדות, מה המסר שאתן יכולות לבוא להגיד לצעירות, לנערות, בכלל לאישה שרוצה להצליח בחיים הפוליטיים? אז אני רוצה לומר שאנחנו מאפשרות לנשים צעירות להיכנס לתוך קהילה תומכת, מחבקת ואוהבת, שמכירה בקשיים, בחסמים הייחודיים של נשים בפוליטיקה הארצית או המקומית, ואני מזמינה אותן להצטרף אלינו גם בפייסבוק, פוליטיקאיות צעירות, מעזות, משפיעות, מנהיגות. זאת לא סתם סיסמה. תעזי, תשפיעי ותנהיגי. ואני מאמינה, יש לי משפט שאני אומרת אותו הרבה, שחלומות נועדו להתגשם. אז אם את חולמת להיות חברת כנסת, ראשת הממשלה, ראשת עיר, אנחנו כאן. לא יהי, נועה? גם אני מצטרפת לדברים של ניצן, ואני חושבת שנערות, ובעיקר ילדות, צריכות להבין שהן צריכות לעמוד על דעתן. ואם הן רוצות משהו, גם הן אומרים להן לא, ואת לא מתאימה, וזה לא מספיק, תלחמי על שלך, כנראה יש סיבה לזה שאת רוצה דברים מסוימים. אל תוותרו. טוב, אז עכשיו שאלה אחרונה, הייתה לנו כבר ראשת ממשלה, גולדה מאיר, האם אתם רואות ב-20 שנה הקרובות אפשרות שתהיה פה שוב ראשת ממשלה בישראל? בעיניי בהחלט כן. יש לי כבר כמה מועמדות שאני... זה אפילו חייב לקרות, זה לא... כן, זה יכול לקרות במדינת ישראל של 2020, היום, במאה ה-21? כן. יש היום בכנסת כמה שרות, מבטיחות מאוד. ניצן סניור, עיתונאית ומייסדת פוליטיקאיות צעירות, ונועל אליאז, בוגרת הקורס הזה. תודה רבה לכן שהייתם איתנו, ובהצלחה, והלוואי ונראה יותר ויותר נשים במערכות, לא רק הפוליטיות, בכלל, להתראות. תודה רבה. טוב, אנחנו ממשיכים. אני אישה ואני מדהימה. זוהי מדבקה שיוצרה על ידי חניכה בנוער לתת על מנת להעצים נשים בזמן הקורונה. מצטרפת אלינו דניאלה שוסטרמן, אחת המתנדבות שלקחה חלק בפעילות. שלום לך, דניאלה. שלום. קודם כל, בואי תספרי לנו באמת על היוזמה החדשה שהוצאתם בזמן הקורונה. אז אנחנו בנתניה, בנוער לתת, ממש רצינו לעשות איזושהי יוזמה, שקשורה גם שתהיה רלוונטית לעכשיו, שזה היה קצת קשה בגלל כל ההנחיות של משרד החינוך, וכל דבר שרצינו לעשות גרם לאיזושהי התקהלות, או עוד כל מיני דברים אחרים שאסור לעשות כרגע. אז החלטנו לקחת את הנושא שהתעללות בנשים ורצח נשים, שלצערנו שמענו הרבה מקרים כאלה במהלך הקורונה, והחלטנו לעשות מדבקות שכתוב עליהם, אני אישה ואני מדהימה, ולבקש מבית דפוס לעשות, בהתנדבות לעשות לנו כ-100 מדבקות. התחלקנו אחר כך לשתי קבוצות, והתחלנו לעבור קרוב לאיפה שאנחנו נפגשים, וחילקנו מדבקות לכל אישה שראינו, כי מישהו צריך להזכיר לנו שאנחנו מדהימות. איך היו התגובות, דניאלה? הרי בסך הכל מדובר בסך הכל בסטיקר עם סיסמה, ואיך אנשים או מי שקיבל את המדבקה הזאת הגיב לכך? נכון שזה אולי רק סטיקר עם איזושהי סיסמה, אבל הקטע הוא לא בסטיקר, אלא יותר במשמעות מאחוריו. כשאנחנו נתנו אותו לנשים, חלקן אפילו סיפרו לנו שהם בעצמם היו קורבנות להתעללות כזאת או אחרת, והם מאוד מאוד התרגשו, הם מאוד מאוד התרגשו לראות שיש מי שמנסה לעצור את התופעה, יש מי שמנסה למזער אותה. עכשיו, דניאלה, תספרי לנו בכלל מה עושים, לא רק לגבי הפרויקט הזה שעכשיו סיפרת עליו, אלא בכלל מה עושים בנוער לתת? אז נוער לתת הוא ארגון נוער ללא מטרות רווח, שהוקם לפני כ-7 שנים, וכיום יש כ-2,500 מתנדבים מכל רחבי הארץ, מכל המגזרים. בעיקרון אנחנו מנסים להוביל יזמות ומעורבות והתנדבות ומנהיגות, בעיקר חברתית, וזה תלוי מאוד באיזה כיתה אתה. למשל בכיתה ז' אנחנו יוצאים להתנדב יותר, יוצאים למקומות. למשל אני יצאתי, אני והקבוצה שלי יצאנו
לחלק סופגניות בחנוכה לבית אבות, בבית אבות, ושארנו איתם שירים. השנה זה מעורבות, אז בגלל זה גם רצינו לקחת נושא שהוא רלוונטי, כדי שנהיה יותר מעורבים בחברה. כן, דניאלה, מאיפה את בארץ, דניאלה? נתניה, ורציתי ככה לשאול אותך, באמת בתקופה הקשה הזאת, אתם בני נוער, בתקופה הקשה והנוראה הזאת שעברנו בחודשים האחרונים, בטח האוכלוסייה המבוגרת, בגלל כל מגפת הקורונה, איך, מה עשיתם באמת בתקופה החשובה הזאת לאוכלוסייה אחרת? אז היה לנו פעולות בזום, שהיה מאוד מאוד בזום, לא כמו רגילות, אבל בזום, ועשינו, החלטנו לעשות מין זום משחקים לכל מיני אנשים, מבוגרים בעיקר, שיכולים להיכנס ולעשות בינגו, ולמשל בינגו, או כל משחק אחר שבחר. ואת, דניאלה, ברמה אישית, איך עוברת עלייך כל תקופת הקורונה הזאת? שנת הלימודים אמנם נגמרה, אבל לא למדתם בחודשים האחרונים. הצלחת לשלב בין החיים הפרטיים והאישיים שלך לבין ההתנדבות בארגון נוער לתת? כן, הצלחתי, כי באמת, כן, זו תקופה מאתגרת. אבל אני חושבת שמכל דבר רע או קשה שקורה לנו, אנחנו יוצאים יותר חזקים. ולמשל, אני בטוחה שאני מדברת פה בשביל הרבה מאוד נערים ונערות בישראל, שאני אומרת שהתקופה הזאת כן לימדה אותי להיות יותר מסודרת, לעשות איזשהו סדר עדיפויות מסוים, ולסדר את היום שלי בצורה מאוד מסוימת, כן. כדי שאני אוכל להספיק את כל מה שאני רוצה. דניאלה שוסטרמן, אני אשמח גם עם המנהיגות שלנו למעלה, תשמע את הדברים שלך, איך לעשות סדרי עדיפויות שיועילו בכלל לכל האוכלוסייה, ולא רק לך לעצמך. תודה רבה לך שהיית איתנו חניכה בעמותת נוער לתת. טוב, אנחנו סיימנו את התוכנית שלנו א' ב' בפוליטיקה. תודה רבה שהייתם איתנו, המשך צפייה נעימה, ואתם צעירים, אבל בכל זאת תמשיכו לשמור על ההנחיות. להתראות.